אוקיי, אני צריך ללכת ל-NPC, אנחנו הולכים עכשיו בובי, אתה בא איתי עכשיו, אנחנו לוקחים פה NPC של קלאר קן. תלך לזה בפלזנט, עידן, שתוכל להיפגש איתנו זריז. מה, בשביל הגרפיטי? כן, לא, לא, אנחנו הולכים לפה, לקלאר קן, לאסוף ממנו משימות. אתה צריך 5, ואז אתה מקבל את קלאר קן, ואז אתה הולך לתא טלפון ואתה הופך לסופרמן, הבנת? כן. עשינו אחד, אז עכשיו אתה תעשה גם אחד. לא הולכים. פיסטון ואני לקחתי את האמו. אין, אסור לקפוץ, זה אפשר. צריך אחת מסביב לעשות נשק ולבוא. אתם יורידו לך. לא מצאתי נשק. אתה מת, בובי? כן. מעידן, איפה? להרוג שניים. תרביץ, עדיין, תרביץ, אני בא. ראיתי, פספסתי. הוא ברח. אוי לא, לך יש נשק. גם לי יש. תיתן להם שיעלו. יש פה למטה נשק גם. עוקב אחריי. עליי. לא, אחי, איך הוא הלך לתוך הקיר שלי? אחי, למה הוא נפלית? שקט. תביא אותו. הוא מת. עוד אחד. עוד אחד פה מעליך. יפה. אתה יודע, 5 פעמות אתה מקבל אותו, די, כאילו, זה מה שזה. קיבלנו? איפה לא קיבלתי כלום. דן, כן. יאללה, בוא נצא, נעשה ליג מאץ'. אין פה אף אחד, אה? יש אנשים עליך בובי? יש פה, בוא, יש פה שד גם, בוא. קח את הנשק האינסופי הזה. איזה דבר הזה? יש פה נשק חדש. מה זה? מה זה פרו? אני הופך להיות פרו. ראית? הרגת אותו? בוא אליי, קח את זה, אתם גילים. אתה מדווח כעוד חזר? יאללה, בואו לקלאר קן. למה אתה עושה את זה? אני לא יודע מה... הוא יורה עליי, מה אתה יכול לעשות את הסיפור הזה? למה תפסיק כבר? לא יודע איזה צ'אלנג'ז אתם עושים? איזה דיפרנט נאם לוקיישן, יאללה, זה טיק טוק. סתם, שרפת לי את כל ה... רגע, כמה אתם מתוך חמש? שתיים, שלוש עכשיו, לא יודע. אני
אני עכשיו... בואו נסיים, נוכל לחזור אליו, שנוכל לחזור אליו. בואו לקורני, לא צריך להיות נמוך בשביל לקבל את זה. אבל אין לנו עוד נאם לוקיישן אחד. אה, דרתי, דרתי, דרתי. הנה, קיבלתי אחד, אני הולך לדרתי. אחד מתוך 3. ואחד מתוך 2. תראה לי עד מושכן, אני חושב, ואחרי זה אפשר לנהל. כן, לבובה, אפילו לא נאם. ואפשר לחזור לקחת עוד משימה. זה לא נגמר. זה לא שאני יכול לקחת. אחרי שאתה עושה אחד, אתה לוקח עוד אחד. לא נכון. הוא מציק לי רימונים, זה מוכן לעזור? יש פה למה גם. איפה הוא למעלה? כן, חמש טבעות. לקחתי את הדבר. הם פה בחוץ, ברחוב יש לך.